מתמודדים עם משבר נפשי עמוק אשר מקשה עליכם את התפקוד בבית ואת הניהול התקין שלו? מרגישים שאתם זקוקים לסיוע דחוף באיזון ובעיצוב המשבר? יש לנו את המענה המתאים עבורכם. הכירו את השביל, בית מאזן, אנשים שמתמודדים עם משבר נפשי חריף וזקוקים לתמיכה ולטיפול אינטנסיביים ללא צורך באשפוז פסיכיאטר. השביל ממוקם בווילה מרווחת בחולון, בה תוכלו להתגורר באופן זמני וליהנות מקהילה טיפולית תומכת, מכילה ומקבלת. כדי להקל על המצוקה שלכם ולאפשר חזרה מהירה שלכם הביתה, אנו נספק לכם שירות טיפולי פסיכיאטרי, פסיכותרפי ומגוון פעילויות נוספות. ובנוסף, תיהנו גם מטיפולים קבוצתיים ומשפחתיים, ומגוון טיפולים רגשיים, כמו טיפול באומנות ובבעלי חיים. אנחנו המדריכים, יחד איתכם, דיירים, הופכים את המקום הזה לבית. אם הבית המאזן היה קיים כאשר סבלתי לפני שנים מדיכאון עמוק, לא הייתי מהסס לרגע, וזה היה חוסך ממני את האשפוז. מרגישים שהשביל יכול לתת לכם את המענה המתאים? הצוות הרב-מקצועי והמדריכים שלנו מחכים לכם.